ועוד לא אמרנו, כאמור, מילה על ידי העדף שיש לכל הפרשיות האלה, כמובן, על המערכת הפוליטית. הנה דברים שאומרת היום שרת התרבות מירי רגב מעל דוכן הכנסת, הנה. עכשיו פורסם תיק 7,000. חשדות חמורים נגד הגננת שושנה. גננת שנתנה לנתניהו לכאורה עוגיה נוספת במסיבת הסיום של הגן. ברגעים אלו חוקרים האם בשל כך היא נשארה גננת עד היום. זאת השיטה שלכם. כל רבע שעה, כל רבע שמועה, כל חצי הדלפה הופכת מיד לכותרת ראשית ולכתב אישום ציבורי. ליאור רוטברט, שלום לך, לילה טוב. ערב טוב. יועץ אסטרטגי, מנכ״ל ספוט תקשורת. טוב, נדמה לי שאפשר מאוד להתחבר לדברים של השרה מירי רגב, אחרי מה שאנחנו עדים לו בימים האחרונים. אמור לי מי מגיניך ואומר לך מי אתה. רוצה לומר. שמירי רגב, כן. מיקי זוהר ודודי אמסלם הם אלה שמגינים על ראש הממשלה ואחרים שותקים. מה הבעיה באנשים האלה? הממשלה, מה הבעיה באנשים האלה? הבעיה לא באנשים, הבעיה במה שהם אומרים. כשדודי אמסלם קורא למי שהולך להעיד שטינקר וקורא למי שממלא את ההסכם שלו עם המשטרה והופך להיות עד מדינה, ועד מדינה לא מופיע רק בסביב ראש ממשלה, עד מדינה זה בארגוני פשע, זה בחושפי שחיתויות. אז נניח שדודי אמסלם, אגב, הוא גם אמר את זה בעצמו, שהוא בחר מילה קצת בעייתית, אני לא יודע מה, הייתה לו שם קצת הגדרה אחרת, נניח והוא נפל בלשונו. לעצם העניין, לעצם הטיעונים, לרצף הפרשות האלה, שבאמת אתמול הייתה תחושה שכל שעה אנחנו יודעים לאיזה פרשה מפוצצת, שבסוף אתה יודע, אנחנו לא יודעים מה נשאר מזה. אנחנו לא יודעים מה נשאר. יכול להיות שזה יהיה הר, ויכול להיות שזה יהיה עכבר. התחושה כרגע מהעדויות, מהסיפורים, ואני חולק לחלוטין על מי שטוען שההדלפות הן מהמשטרה, כי אנחנו יודעים שחלק מההדלפות הן אינטרס של עורכי הדין, להציג את האמת כפי שהם רואים אותה, כפי שהלקוח שלהם רואה אותה, ואנחנו יודעים שיש כאן סיפורים דרמטיים. אם הם אמת או לא, אנחנו נדע את זה בהמשך. אנחנו ככל הנראה נלך לאיזשהו כתב אישום נגד ראש הממשלה. כי אם מנכ״ל משרד אומר א' וראש הממשלה אומר תף, אין יותר מדי אפור. רק שופט בית משפט יוכל לסגור את הפרשה הזו. אבל ולכן אנחנו נראה התפתחות משפטית דרמטית. תשמע, קורה משהו מדהים בעיניי, כי יש עולם אחר מהעולם של הברנז'ה והדיווחים בטלוויזיה, אל מול מה שהציבור חושב. אני רוצה להראות הסקרים שהתפרסמו רק הערב הזה, במקרה הזה הסקר של ערוץ 10. תראה את הליכוד. סקר מהיום, כן? 27 מנדטים, כלומר הליכוד שומר על כוחו. יאיר לפיד, בעקבות אותה עדות שלו במשטרה, איבד 2 מנדטים ליש עתיד. כלומר, זה בכלל לא נוגע בציבור כל הדבר הזה. ולכן או לפחות לא בהיבט שהשמאל רוצה. אני חושב, אילו אני היועץ של נתניהו, הייתי אומר לו, המשך בדרכך, המשך בדיוק באותה הדרך שבה אתה מתנהל, יש לך ציבור גדול בשטח, תשתמש בו ברשתות החברתיות, חלקם אתה מפעיל יזום, חלקם הם ספונטניים ואותנטיים. לגיטימי לחלוטין, כן. בוודאי, תמשיך לעבוד. אם הייתי באופוזיציה, הייתי אומר, אנחנו צריכים לתת לנתניהו לדמם ולדמם ולדמם, בסופו של דבר הוא ייפול. הוא לא יוכל להחזיק יותר מדי. רגע, לא, אתה צודק לחלוטין. הוא מתחזק. אני אגיד לך איפה הבעיה. זה מחזק אותו. אני אגיד לך איפה הבעיה. לא הוא מתחזק, אלא הליכוד מתחזק. נתניהו קצת נחלש. האופוזיציה לא עובדת. אין אופוזיציה היום. היום מה שעשו חברי אופוזיציה, הלכו והצטלמו עם אוזה ובץ בטלוויזיה החינוכית. במקום ללכת ולעשות דברים דרמטיים, ולצאת לרחוב, אילו נתניהו היה היום ראש האופוזיציה, יחד עם גדעון סער וגלעד ארדן, הם היו עם לפידים נמצאים אל מול בית ראש הממשלה, ודואגים לעשות מהומות ולמרר את חייו, להפוך את זה לגיהנום תקשורתי מבחינתו. באופוזיציה אין היום את האנשים האלה, וזאת הבעיה המרכזית שלהם בניסיון הזה, אוקיי, של להחליף שלטון. אז עוד מילה מעבר לבעיות של האופוזיציה, אני רוצה בכל זאת על המרכיבים האחרים בתוך הקואליציה, לשאול כמה אורך רוח יהיה להם, לכולנו, לליברמן, לבית היהודי,
להמשיך להיות שותפים, כשיש רעש, הרבה רעש גדול מסביב, למרות שאנחנו שוב רואים את הסקרים, זה לא ממש משפיע על הציבור. Yeah, היחיד שהתבטא בצורה שיכולה לעורר איזושהי תקווה מבחינת האופוזיציה, זה דווקא בנט. Mm-hmm. אבל בנט באותה נשימה אמר, אני לא אפיל שלטון ימין. הוא מבין שהוא הוא רוצה לעשות את זה, הוא רוצה גם ממנים אינטרסים אישיים, אבל אסור לו, כי זה ידבק בו לעד, כמו שדבק בתחייה שהפילה את שלטון הימין, ובסופו של דבר התעדתה. ולכן, אני כאופוזיציונר, הייתי מפעיל את הלחץ שלי על בנט, על הילד שקד, על גלעד ארדן ועל כחלון. אלה האנשים שצריך לזעזע אותם, שיתבטאו ויאמרו אמירות. השאר... יש להם כל מיני דרכים להסתתר. לליברמן אין שום בעיה עם זה שנתניהו נחקר ועם כל מה שנאמר עליו הוא מנוסה, הוא היה 10 שנים במקום הזה. יש אחרים שהם חלשים ובעזרתם אפשר להפיל את הממשלה הזאת. ליאור רוטברט, תודה רבה שבאת אלינו, לילה טוב. תודה.